באולפן, דוקטור שירה סובול, עובדת סוציאלית קלינית ומדריכת הורים למתבגרים. בוקר טוב לך. טוב. את מחייכת, זה טוב. כל המדינה בסטרס, הבאנו אותך להרגיע אותנו. אני מקווה שלייקנו נכון, וגם אם לא תגידי את מה שאת חושבת זה הכי חשוב. כן. כן, המדינה בסטרס, ואני חושבת שחשוב באמת לאמץ התנהגויות של סלף-קר. כל אחד ככה בדברים שעוזרים לו ומסייעים לו. קודם כל למנן צפייה בחדשות, זה דבר חשוב. יותר אולימפיאדה, יש לנו פה הזדמנות שבאמת ממירה קצת את הדריכות לאיום האיראני המתקרב, באיזושהי דריכות חיובית כזאת לזהב, לככה ניצחונות. כל אחד באמת עם הכלים שעומדים לרשותו, שעושים לו טוב, שתומכים בו, שנותנים לו גם לגיטימציה רגשית. הכי חשוב להיות באיזה חמלה כזאת. יוצאים מאיתנו כל מיני התנהגויות קצה של הנפש שלנו, אכילה רגשית, מקומות, כל אחד והמקומות שלו, דברים שאני שומעת גם מהמטופלים ובכלל, גם ממני, מכולנו. כן. אז באמת למצוא את הדרכים, ספורט, הרגעה, מדיטציות, כן. לקחת ככה את הדברים, זו התנהגות נורמלית לתקופה לא נורמלית. אנחנו כבר חוזרים אלייך להרחבה. כן, טוב, אני רוצה לחזור שוב אלייך. דיברת על בעצם לנהל את הסטרס. האמת שרליק גם דיבר על זה קודם, בדיוק על הדברים שאמרת, זה נורא מתכתב ביחד, אבל איך אנחנו מנהלים אחרים? יש כאלה שיש להם מתבגרים, יש להם ילדים. כן, אז קודם כל חשוב להבין שיש הבדל בין איך שהמתבגרים והילדים תופסים את המצב לבינינו. ילדים ומתבגרים עלולים להיות יותר פגיעים, דווקא בגלל שהמוח שלהם עוד לא בשל, שהם לא פיתחו אסטרטגיות להתמודדות עם מתח ולחץ וחרדה. אנחנו כבר בנינו איזה ארגז כלים, אני ואת וכולנו פחות או יותר. אני מקווה. אנחנו מקווים, סביר שכן. אבל באמת ילדים ומתבגרים עדיין לא, גם אין להם יכולת לפרספקטיבת זמן וניסיון. אנחנו כבר יודעים, גם מבחינה לאומית וגם מבחינה אישית, שצמחנו כבר ממקומות של משבר, והם פחות. אז נורא חשוב, כלומר, אנחנו איזשהו מודל להתמודדות בריאה, אנחנו באמת ראי של הילדים שלנו, ונורא חשוב שאנחנו נדע להחזיק את עצמנו ולדאוג לעצמנו. השיח עם ילדים... רגע, מה זה? אז בוא נתעכב פה. כן. שאנחנו נדע, את אומרת במילים אחרות, אמא חזקה, אבא חזק, הילד יש לו הרבה יותר ביטחון, בואו תדאגו קודם לעצמכם. נכון, כמו... מסכימה? לגמרי. זה לגבי כל דבר. יופי, עכשיו יש לי את סטמפת המומחית, אז אני גם שלמה עם זה אפילו עוד יותר. את יודעת שבתקופה הזאת גם ילדים וגם מתבגרים, מי כמוך יודעת, זה תחום המומחיות שלך. אי אפשר לעטוף אותם בצמר גפן. הם נמצאים בטיקטוק, הם פותחים חדשות, יש שיח בבית הספר, שיח בגנים על חטופים. יש לי ילדה בת 6 שיודעת לדקלם לי את כל החדשות, ולא בגלל שאני עובדת בהן, אלא משום שהיא רואה את זה במקומות אחרים. איך אפשר לעזור להם, כי אנחנו לא נמצאים איתם כל היום. נכון. זה באמת צריך להיות איזשהו שיח שהוא מותאם גיל, קודם כל. באמת משהו שמשלב בין אותנטיות, כי אנחנו לא רוצים לשקר להם, כי בסוף, כמו שאת אומרת, הם חשופים, ולבין הרגעה. כן, שיח כזה שהוא גם אומר, כן, לא מתעלם מהמצב ולא מתעלם ברגשות ולא מזלזל בפחד. למשל, המצב הוא מורכב, זה באמת מפחיד, אבל יש לנו מערכות של הגנה מאוד משוכללות, מאוד מתקדמות. בו אפשר להראות להם סרטונים של מערכות הגנה מתקדמות. עבור מתבגרים למשל, זה איזושהי הזדמנות. זו הזדמנות באמת להסתכל באופן ביקורתי קצת על החדשות ועל התקשורת ולמנן את מה שהם רואים ושומעים ולדבר איתם קצת על הקצה, על מה שהתקשורת הרבה פעמים מביאה ואיך אנחנו מסתכלים על זה באופן ביקורתי. זה דבר מאוד חשוב. ושוב, בתוך המרחב הציבורי של הבית, למנן את החדשות. פחות חדשות, יותר אולימפיאדה, ככה זה משהו שהרבה יותר מזין את הנפש. וכמובן, להיות כתובת רגשית עבור הילדים, זה תמיד חשוב. להיות שם עבורם, להיות מרחב בטוח, אפשר לתכנן איתם כאילו מה יהיה בעצם, איך לסדר את המרחב המוגן, לתת להם תפקידים שייצרו משמעות וביטחון. כל הדברים האלה הם מאוד מסייעים. שוב, יש הבדל אם מדובר בילדים ומתבגרים, כמובן גם בהקשר הזה. כן, ברור, רמות שונות, אבל לחלק תפקידים, הנה רליק, זה כל הזמן חוזר, שאנחנו צריכים לחלק לעצמנו תפקידים, וגם גם לאחרים. אולי עוד מילה, נגעת בזה ככה בעדינות, אני אגע בזה בצורה קצת יותר פתוחה. הרבה התפרצויות זעם להרבה אנשים בתקופה הזאת, גם בתוך הזוגיות, בתוך הבתים, במקומות עבודה. תני לנו טיפ של מנצחים,
לא לפוצץ בחוץ, וגם שלא יתפוצץ בפנים. כן, הטיפ הכי חשוב זה באמת המקום הזה של להיות בחמלה כלפי עצמך, ולהבין שאנחנו נמצאים במציאות לא נורמלית, שבאמת יש לנו התנהגויות לא נורמליות במצב שהוא באמת, התנהגויות נורמליות במצב שהוא לא נורמלי, ורגע להיות בסדר עם עצמנו, ולהרחיב את המיכל שלנו כמה שאנחנו יכולים דרך התנהגויות ככה של סלף-קר, שכל אחד יודע מה עוזר לו בתקופות האלה, ועבור הילדים לזכור שאנחנו המצפן הרגשי שלהם, אז באמת חשוב לשדר להם ביטחון ורוגע כמה שאפשר, שאנחנו שם בשבילם, המדינה שם בשבילם, באמת לחזק את עצמנו ולחזק אותם, זה ככה המסר המשמעותי והחשוב שיש לי לתת. יפה, דיברת קודם, לכן רליק, אני חייבת שתרחיב על זה ולחבר, נכניס אותך אל הדיון הזה, דיברת על זה שטייסים עושים להם הרבה, מכניסים אותם לסטרסים של חוסר ודאות בשביל לאמן. אז לא כל אחד יכול להיות טייס, אבל איך אנחנו אולי, ואני גם שואלת אותך, שואלת את שניכם ביחד, איך אנחנו יכולים לאמן את עצמנו במהירות כזו קצרה, לדעת להתמודד עם החוסר ודאות? אפשר בעיניך בכלל לעשות דבר כזה? למשל באירוע שאנחנו יושבים ומצפים לו. המשפטים שנאמרו גם על ידי האיראנים, גם על ידי האמריקאים, הם שתתקפנה מטרות צבאיות. לא תתקפנה מטרות תשתית, ובוודאי לא אזרחים. וזה נותן איזושהי תחושת ביטחון למי שיושב. למי שמאמין להם. מה עושה מי שלא מאמין להם? יש תמיד כאלה שהם הולכים עד הקצה, נכנסים לממד כבר עכשיו, כמה בקבוקי מים, כן. זהו. אבל רוב האנשים, בעצם בואו נעשה ניתוח קר. הניתוח הקר אומר שלפחות בסבב הזה, לא תהיינה פגיעה לא בתשתיות לאומיות ולא באזרחים, מכיוון אגב, אני חייב להעיר לך, אני שמעתי איזה פעם, אני לא זוכר שהם אמרו דבר כזה לגבי הפעם הזאת, שלא תהיה תקיפה על מטרות אזרחיות, תשתיות. הם אמרו שזה יהיה מוגבל. זאת תהיה תגובה מוגבלת. עכשיו, כל אחד מבין שתגובה מוגבלת, זה קודים של דיבור. אוקיי. והלא פגיעה בתשתית, כאן בישראל, סוגרת גם את שדה התעופה של ביירות וגם את הנמל, וגם תשתיות חשמל. כלומר, ברור שההידרדרות כאן היא כזו, שהנזק אי אפשר יהיה להכיל אותו, ודאי לא... אני מאוד מקווה שאתה צודק. אני לא הבנתי את זה ככה, אבל בסדר. טוב. שירה, טוב שבאת, אוקיי? כי אנחנו עדיין מנסים להבין מה לעשות ואיך לעשות. אני לוקחת ממך, וגם מרלי וגם מחגי, ובכלל, את העניין של הניהול העצמי, זה בסוף משפיע על הכל. אז תודה שהיית איתנו כאן הבוקר. תודה רבה.